ואני אביא עוד אוכל שיהיה לך טוב. תביאי כבר לחם, מים, הם בורחים, ממי. התקפת ברחשים במקסיקו. מה? התקפת ברחשים במקסיקו. זה לא ברחשים. מפגרים? תשתו. תציע להם פודינג ברד. תן להם. אל תעשה תנועות חדות שהם לא יבעלו. ככה תשתה. תשתה. לא, זה לא מעניין אותם בכלל. אבל הוא צמא מוות. את רואה, אם הוא יתקרב, תראי. החרדל הזה. הנה, הם לא נוגעים בזה, זה לא מעניין היה אותם. צריכה לשתות. זה בטוח, את הצלחת הזאת אצלי בזה. אין לך מידת רחמים. אני בטוחה שאתה מודע לעובדה שאין לך לחם. כן. טוב, בוא. תתכונן לציון. מפגר. הבאת אותי. בואו, תשתו. הנה, אתה רואה? לא מעניין אותם, הם מתקרבים, אבל לא מתקרבים. צילמת? בטח. הנה, אף אחד לא נוגע במים. לא. בטח יש להם ריח פה של פניופת. לא, הם לא שותים? זה בטוח למורים. כן, אתה חושב שזה זה למור? הדבר היחיד שזה... כן, הם נראים נורא דומים ללמור. אני לא זוכרת שללמור יש אף כל כך ארוך, כמו של... זה נורא, אף שלי מזכיר כמו אוכל... תראה איזה ממי, אתה שלום חזי. הנה, הוא שותה. הנה, הוא שותה, אתה רואה? בטח, מסכן, הנה, עכשיו אתה רואה אחד שותה, כולם שותה. תסתכל. מסכן, הוא התייבש נראה לי מהזה. עכשיו זה יתהפך עליו. נראה לי הם התייבשו מהחרדל. לך תשתה חזי, לך תשתה. חמוד. תראה, אתה יותר חובד קצרה עם היד, איזה יופי. תראה איזה חרבון הוא דפק לך פה. זה כמו חצי. זה כמו חצי, אכלו. חרבנו. היא מלכה פה. בוא נברח. תראה, יש להם חרא צבעונים, מסכנים, מה שהם אכלו, אלוהים אדירים. אני מקווה שזה לא יעשה. הוא קיבל התקפת אחרת. לא, למה? למה? זה נראה לי טיפש כמו חצי. זה מתוקים. I'm fighting back. What are you saying? To fight back. I meant exactly what you said. Sorry? I said you ready.